מה קורה חברים? הנה חיקוי של חבר שלי, עידן, בעצם מפחד שדייוויד ירצח אותו, שימו לב. הוא שיט, הוא מלבוא. מה אני אעשה עם אוסטר ג'ון? הוא הולך לרצח אותי. יאללה, רואה את השולחן שם? תיכנס מתחתיו? כמו בסרט עם קים וחטופה הטקן. אוקיי, בסדר. אבל רואים דרך השולחן, אני לא אמצא אותך. נעשה את הג'וקר, כאן יש למקרר וזה. בטוח דיוויד לא יחפש. מה אם הוא רוצה בירה או משהו לשתות? הוא יצמא, אז יפתח למקרר, ראה אותי, מה זה תראה? פאק. יש לנו מחצר, או פרדסיה, איפה שהירקות, יש שם שיחים. תחבש שם והוא לא ימצא אותך. אבל כן, השיחים, השיחים. וואו, מה עם... אני חושב שהוא גנן ויקצץ את השיחים, פתאום הוא יראה אותי, הוא יקצץ לי את האיבר. טוב, אתה צודק, אז אתה יודע מה? אז אני חושב שיש פתרון אחד. מה מסתר? כי הוא משוגע, אבל צריכתי. יאללה, שירצח אותך. ביי.